אחר צהריים טובים לכולם. אני שלמה ססון מהפקולטה לרפואה, המנחה את ההרצאות מטעם חוקרי הפקולטה, ולפני ההרצאה של היום שייתן פרופסור יקה, שמיד נציג אותו, נפתח בשני קטעים מוזיקליים שינגן אותם הפסנתרן אוריאן שוקרון יחד עם הזמרת מיכל תמרי, ואלו שני שירים שהלחין משה וילנסקי למילים של נתן אלתרמן, אלימלך וזה יעבור, וקבלו נא את מיכל ואוריאן. עוד אני זוכרת, עוד אני זוכרת רעש צמרות וזמר מעיין. לצדך דומם הלכתי כעיוורת בשמלת סחורה בבוקר הלבן. כנראה מאוד הייתי נהדרת, כנראה הייתי חמודה מאוד. עוד אני זוכרת, עוד אני זוכרת איך ליבי צחק מאהבה וסוד. אך גם בימי האושר לא ידעתי איך מה שהוא ניגן, ניגן בי וחייך. זה יעבור, זה יעבור, זה יעבור, ילדה כזמר על כינור. יגון ואושר מתחלפים בתור. זה יעבור, זה יעבור. לכן כל עוד עינינו משמחה זורחות, אהוב אותי הרבה, הרבה, הרבה מאוד. הבית היום זוהר מול ארץ ושמיים, מפני שהוא עובר, עובר, יקר הוא שבעתיים. יגון ואושר מתחלפים בתור. זה יעבור, זה יעבור. וימים הגיעו, ימי חול ועוני, רוגז וקטטה ויגע עד אין די. יש רבים אולי כמוך וכמוני, ולכן רבים יבינו לי דבריי. כנראה מאוד הייתי נהדרת, כנראה הייתי חמודה מאוד. אם את תמונתי שמרת במסגרת, אף כי לא רצית את פניי לראות. אך גם בימי הדמע לא ידעתי איך משהו כאז ניגן בי וחייך. זה יעבור, זה יעבור, זה יעבור, ילדה כבכי על כינור. יגון ואושר מתחלפים בתור. זה יעבור, זה יעבור. אל תוך עיניי הבטנה הן לך קוראות, אהוב אותי הרבה, הרבה, הרבה מאוד. כי אושר שחזר אחרי דמעות עיניים הן שבעתיים, הוא יקר ואז הוא שבעתיים. יגון ואושר מתחלפים בתור.
זה יעבור, זה יעבור. צעירים אנחנו, אך בבוא יומנו יחד עוד נשב אולי בגן העיר, זה אל זה אולי נרקינה את ראשנו, כן ממש כאז בהתחלת השיר. כל הטוב הטוב יצוף אז למזכרת, והרע יחלוף, לא נזכרנו עוד. ואני אלחש הייתי תהתרת, ואתה תסכים, כן חמודה מאוד. ואז אתה תאמר, אוי, איך דוקר בגב. ואני אלחש עלי ראשך הסב. זה יעבור, זה יעבור, זה יעבור, ילדי מחר עד בוקר אור. זקנה ונוער מתחלפים בתור, זה יעבור, זה יעבור. וכדי שנחייך אז בנצנוץ דמעות, אהוב אותי היום הרבה הרבה מאוד. כי אם הלב אהב בנעוריו אי פעם, הלא גם לדקירות בגב יש אחר כך קצת טעם. כי לא חשים אז בחיוך של אור, זה יעבור, זה צדק מלך עובר הוא ברחובות, שובר הוא לבבות. כמו ברבור הולך הוא על הציבור מולך הוא, קסקט לו על עיניו ומסטיק בשיניו. יא אני גאה בין בנות מאה, בי בחר לו לרעה. התגאי מרים, יש לך אושר ים, זה לי מלך, זה לא סתם. אלי מלך, בין וצדק מלך, אלי מלך, ואני בת מלך, ואתה מלכי, פה בין וצדקי. ליבי יצא וילך אליך אלי מלך, אך נה וצדק סך, רק משחק ובח. לשב ליבך דופק כך, מדוע אשחק בך,
בשביל משחק לי יש בנדורה וששבש. לי גם לא אכפת אם לרגע קט תשחק גם בי מעט. זה משחק שני ובזה עיני, אלי מלך רציני. ואתה מלכי פה בנווה צדקי. כך בתיילנו יחד יש בנווה צדק פחד, וגם ליבי רועד שמח ופוחד. מרים כל נבצדק רועד אולי בצדק, אבל רק את מרים רועדת לחינם. כל הרחוב עם ליל בנו מסתכל, אלי מלך מטייל, ואומרים כולם יא אושרך מרים, זה לי מלך, זה לא סתם. אלי מלך בין וצדק מלך, אלי מלך, ואני בת מלך ואתה מלכי פה בין וצדקי. פה בנווה צדקי, פה בנווה צדקי. תודה לאוריאן שוקרון, שהביאו לנו קצת מנכסי צאן הברזל של השירה והפזמון העבריים. בהרצאה הערב ירצה פרופסור רמי יקה מהמחלקה לפרמקולוגיה, מהמכון למדעי התרופה בבית הספר לרוקחות, על התמכרות, זיכרון ומה שביניהם. רמי הוא בוגר כל התארים האפשריים, מבוגר והדוקטורט בנוירוביולוגיה מאוניברסיטת תל אביב, אבל מצא את נחלתו באוניברסיטה בירושלים כחוקר, בה הוא באמת עוסק בעיקר במחקר של התמכרות, תגמול, וכיצד ניתן גם לשנות את הגורל במקרים האלו. והבמה היא שלך, רמי. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב, תודה רבה שבאתם. ומה שננסה לעשות ב 40 או 60 דקות שיש לנו, זה בעיקר לדבר על התמכרות, לפני שנדבר על זיכרון, ובאמצע באמת מה שביניהם. כי אנחנו, אני אראה שזיכרון, לפחות חלק מהתהליך, קשור בעצם הפרעה לזיכרון, או יותר נכון, שריון של המערכת שבעצם מאבדת זיכרון לטובת תהליך ההתמכרות. בינתיים זה אבסטרקטי, אבל אנחנו נתחיל ממש לאט לאט. אוקיי. אז סמים או התמכרות לסמים היא בעיה עולמית עם אימפקט מאוד מאוד חזק על הרבה אנשים כמובן, אתם יכולים לראות את מפת העולם, את אוכלוסיית העולם, זה העיגול הגדול, זה World Drug Report של ה-United Nations, של האומות המאוחדות שיוצא כל שנתיים, זה מ-2010, אבל אתם יכולים להתרשם, וזה 5.5 מיליארד אנשים, והעיגולים הקטנים זה בעצם אנשים שיש להם בעיות סמים, כשהעיגול הקטן ביותר, ואני בכוונה לא מציין מספרים, כי אתם יכולים לראות את הפרופורציות בין אוכלוסיית העולם הטוטלית לעומת אנשים שהם פרובלמטיק דרג יוזר. זאת אומרת, אנשים שהתמכרו לסמים, הם סובלים מבעיות סמים, ואתם יכולים לדמיין גם, והמספרה מסתכם בקרוב ל-30 עד 50 מיליון, ואתם יכולים לדמיין כמה מיליונים נוספים סביבם, משפחה שלהם, חברים שלהם, מקומות עבודה שהם עוזבים או עושים להם abuse וכו'. זאת אומרת, זאת בעיה עולמית הולכת וגדלה עם הזמן.
ואני לא אלאה אתכם ביותר מדי פרטים, וכמובן עם הרבה נזקים. בחרתי את התמונה הזאת, לא בשביל לזעזע אותך מאוד, אבל למשל, אחד הנזקים של סמים זה פיזית, איך אנשים נראים אחרי שהם צורכים סמים. וזאת היא אישה שצרכה ב-2001 קוקאין, ושבע שנים אחרי תראו איך היא נראית. כלומר, זה משהו שהוא מעבר לעניין הבריאותי, הוא גם נראה נוראי. ובארץ שלנו הקטנה, המספרים הלכו ועלו עם השנים. לפני, כשאני הייתי בר מצווה, לא ידענו לאיית אלכוהול, והיום ב-30% ממסיבות בת מצווה ובר מצווה יש אלכוהול, שזה נתון מדהים בעיניי, בני 12 ו-13. והנה סטטיסטיקה של הרשות למלחמה בסמים, שזה סקר בקרב תלמידים 12-18 ומבוגרים, ואתם רואים את המספרים העולים, אמנם זה רק עד 2009, מה שרוצה להגיד שאחד מכל 10 מהיושבים כאן צורך סמים. אולי לא בגילאים האלה, אולי קצת יותר צעירים. זאת אומרת, והמספרים הולכים ועולים. זאת אומרת, גם בישראל המספרים הולכים ועולים, ואנחנו יודעים ושומעים כל פעם על תאונות וכל מיני מקרים שקשורים לצריכה והתמכרות לסמים. ואין תרופות. אין תרופות לחלוטין. מה זאת אומרת אין תרופות? יש תרופות שקשורות לעזרה מגמילה מסמים, בהחלט כן. למשל, תרופות האלה שאתם רואים כאן, ממש לא חשובים השמות, שהן FDA approved לאינדיקציות מסוימות, אבל יותר עוזרות לגמילה מהסמים. אין בעצם פתרון לאנשים שנגמלו וחוזרים, ואני אפרט על זה עוד מעט. אוקיי? אין בעצם משהו לתת להם בשביל למנוע מהם חזרה, שזאת הבעיה המרכזית בהתמכרות. אוקיי, והגורמים לשימוש בסמים, יש לי עשרות שקפים. למה? אני רק אמצא אותם. דברים טריוויאליים כמו גורמים חברתיים וסביבתיים, מועדות גנטית, מיד אני אגיד עוד כמה מילים על זה. עמידות נמוכה לרגשות, חרדה, כעס, היעדר, סיפוק וכו'. וכמובן זמינות שהולכת ונעשית יותר קלה לצעירים. בממש דברים שמגדלים בבית כמו מריחואנה וכו'. זה נהיה יותר זמין, יותר קל להשיג את זה ולהתנסות בזה. לגבי מועדות גנטית, אני היום מדבר על מה זה התהליך, מה קורה במוח, אני אעשה זום אין אפילו על מולקולות, ככל שיוותר לנו זמן, אבל אני לא אדבר על מה גורם לאנשים להיות מועדים יותר או פחות, אני כן אגיד אבל שהמועדות לפתח התמכרות היא בהחלט משהו שיכול להיות מולד ונרכש מדור לדור דרך גנטיקה. ויש קבוצה גדולה בסן דיאגו שעשתה פולו-אפ של שלושה דורות של משתמשים באלכוהול, וגילתה משהו נורא מעניין, שהאוכלוסייה מתפלגת ל-high ו-low responders. מה זאת אומרת high ו-low responders? כאלה שמספיק להם בירה אחת בשביל להרגיש high, ואחרים שמספיק להם, שצריכים שלוש בירות כדי לתת את אותה הרגשת אופוריה, והם ראו שזה מתפלג לשניים, ומצאו קשר בין המועדות לאלה שהם low responders לפתח התמכרות. כלומר, אלה שצריכים יותר כדי להגיע לאותו high, הם בקורלציה מאוד גבוהה לפתח התמכרות. והם עשו גם מחקר, הם פילגו את הקבוצות לקבוצות אתניות, ולמשל בקרב יהודים שהם high responders, כמות אחוזי אנשים שמתמכרים היא פחותה לעומת כאלה שהם קבוצות אתניות אחרות שהם low responders, למשל. כן? אבל אני לא, שוב, אני אומר, לא אדבר על העניין הגנטי. בהחלט יש מועדות גנטית. אם אני אקח רנדומלית אנשים, 100 אנשים ברחוב, מספרים, אחוזים בודדים מהם, יש סיכוי שיפתחו התמכרות. אני אדבר על התהליך עצמו, פרסה, מה קורה במוח וכו'. אוקיי. עד לפני 20-30 שנה היו מוצאים אנשים אלכוהוליסטים או הרואין אדיקטס או אנשים שמכורים או שהם שוכבים ברחוב ואז מזמינים להם אמבולנס ואוספים אותם לבית החולים הקרוב וכולי, אבל לא התייחסו אליהם כאנשים חולים, התייחסו אליהם אנשים עם הפרעת אישיות שקשה להם לשלוט במעשים שלהם, והם היו מגיעים למיון, נותנים להעביר את הלילה, נותנים להם שתי סטירות, מחר בבוקר יאללה לך הביתה. ולא הכירו, בעצם לא ידעו שזאת מחלה, זאת מחלה נוראית של המוח. ואני אנסה להמשיך לכם את זה בשני שקפים.
זה פטסקן, שזה הדמיה דרך איזה חומר שמזריקים למוח, וכרגע, לתוך העניין הזה זה גלוקוז, כמות צריכה של גלוקוז, אתם יודעים שהמוח הוא צרכן מרכזי של סוכר, וזה מראה לנו פעילות רגילה של המוח, והספקטרום צבעים הוא אדום פעיל מאוד, לעומת שחור לא פעיל. אז הנה מוח נורמלי, אתם רואים שיש פעילות, המוח תוסס, חלקו פחות, חלקו יותר, אבל לרוב הוא תוסס. זה מוח של אדם שמשתמש 10 ימים בקוקאין. תראו את הנפילה הדרמטית בפעילות המוחית שלו, וזה אדם שמשתמש 100 ימים בקוקאין, הוא מתחיל להתאושש, אבל אף פעם לא מגיע לרמות האלה. מה זה אומר לו מגיע? הנה כאן, זה אדם נורמלי, הספקטרום צבעים שונה, לבן פעיל, סגול פחות, אדם נורמלי, וזה מישהו שנגמל מאקסטזי כבר 7 שנים, אין לו אקסטזי יותר, הוא צרח במשך 2 שנים, התמכר לאקסטזי, נגמל, ותראו מה קורה למוח שלו אחרי 7 שנים של גמילה. זאת אומרת, קורה משהו שהוא בלתי הפיך והוא נשאר שם, והמוח הזה כבר לא אותו מוח ולא יחזור גם להיות אותו מוח. אוקיי, אז מה שאני אעשה, אני אתן סקירה, היות וכל הסמים פועלים במוח, אז אני אתן סקירה קצת למערכת העצבים, ממש לא, בלי להלעות אתכם בפרטים, אני אנסה ממש לדלות את הדברים העיקריים, יעבור לדבר על מערכת התגמול שהיא בעצם אותה מערכת במוח שמתווכת את כל הפעולה הזאת, נדבר על למה היא נוצרה ואיך סמים משנים את הפעילות שלה, ואחרי זה אני אדבר על, יש לי הרבה דוגמאות, אבל אני מקווה שיהיה לי לפחות זמן לדוגמה 1 או 2, של איך סמים עושים את הפעולה שלהם במוח, ואני מקווה שישאר לי זמן, היות ואין תרופות, איזה כיוונים חדשים אנחנו מנסים לחפש כדי למצוא מזור לבעיה הענקית הזאת והנוראית הזאת. וכמו שאמרתי שוב, לא הרבה מודעים לעומק הבעיה. אוקיי, אז מוח האנושי נראה כמו שאתם רואים, הוא מחולק לאונות, שוב בלי להלעות בפרטים, רובכם מכירים וראיתם, אונת המצח, אונת הקודקוד וכולי, מה שיותר מעניין אותי זה להראות לכם חתך של המוח, שזה קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, למעלה למטה, ואתם יכולים לראות שהוא מחולק לאזורים שבעצם מגיעה אליהם אינפורמציה, והם מאבדים את האינפורמציה. אני מסתכל עכשיו על האולם הזה, התמונה הזאת מעוברת דרך העיניים ועצב הראייה למרכז הראייה, ושם הוא עובד עיבוד. עיבוד זה משהו אבסטרקטי, עיבוד, בוא נניח שזה מחשב שמאבד, ואני עכשיו מתרגם את מה שאני רואה לתמונה שאני יכול להבין אותה. וכך כל האזורים האחרים, אזור שאחראי על תחושה, תנועה, שיפוט, זיכרון, כאב, קואורדינציה ועוד הרבה דברים, וכמובן שכולם מדברים עם כולם, זה לא שכשאני עושה איזה תנועה, אני מנותק משאר האזורים. כולם שולחים ומקבלים אינפורמציה אחד לשני, תכף נדבר איך זה קורה. אוקיי, והאזור שבעצם נפגע מסמים, זאת אותה מערכת שנקראת מערכת התגמול הטבעית של הגוף שלנו, שהיא בעצם אחת המערכות החשובות, אם לא החשובה בהם, שבעצם היא בבסיס הקיום שלנו. אני אפרט עליה עוד שנייה. אוקיי, אז זאת מערכת התגמול, והיא מדברת עם שיפוט המציאות, שזה גם חלק מאוד חשוב באיך סמים עושים את עבודתם, וזיכרון, וכאב, ותנועה וכו'. אוקיי, אז בואו נעבור שנייה אחת, באמת, בלי להראות בפרטים, של איך תאי הצו מדברים, כי זאת מהות זה מהות העניין של איך פועלים סמים, ודרך אגב לא רק סמים. אם תשמעו הרצאות נוספות בעניין מוח, ההקדמה הזאת תעזור לכם להבין מה השתבש שם. כי זה באותו עיקרון של שיבוש, רק במקומות שונים. אוקיי, זה תא הצב, ככה הוא נראה, מסומן עם חומר פלורסנטי, אפשר לראות אותו, שיש לו הרבה דנדריטים, שהם בעצם מעבירים אינפורמציה חשמלית, שאני מיד אתאר איך זה קורה. ויש לו חוט אחד שנקרא אקסון, שהוא עושה אינטגרציה של הכל ומעביר אות שאומר כן או לא. נורא פשוט. הרבה אותות כן לא נכנסות לכאן, זה יודע לעשות אינטגרציה, ומעביר דרך חוט בודד אחד שנקרא אקסון את האינפורמציה לתא הבא, שהוא בעצם זה, הוא דנדריט של התא הזה וכך הלאה, וגם מפה יוצא אקסון וכך עוברת האינפורמציה, והיא עוברת מהר מאוד, בקצב של מילי שניות,
ממש מרחקים עצומים במילי שניות, כן? כי אנחנו לא יכולים פה לאבד זמן על, עד שהאינפורמציה תעבור וכדי לעשות פעולה. אוקיי, אז זאת סינפסה, המפגש בין אותו חוט שמוביל את האינפורמציה החשמלית לתא שמקבל, נקרא מקום מגע הזה, נקרא סינפסה, והוא סופר חשוב. ובעצם שם כל הפעולות קורות. בוא נעשה לזום אין, הנה התא ששולח את אותו חוט בודד אמרנו. בתוך החוט הזה יש שלפוחיות שיש בתוכם חומר שנקרא מעביר חשמלי או נוירוטרנסמיטר. המעביר החשמלי זה חומר כימי, אתם שמעתם על הרבה, אני בטוח, ואני אזכיר חלק מהם עוד מעט, שכתוצאה מסיגנל חשמלי הוא מופרש לתוך הסינפסה. זאת אומרת, יש פה רווח בין, אין מגע פיזי ישיר, אבל יש רווח מאוד מאוד קטן בין התא ששולח לתא שמקבל. תכף כל הדברים האלה יתחברו לכם לתמונה ותראו למה אני רוצה שתבינו את זה. אז אותו חומר כימי שנקשר עכשיו לקולטנים שמחכים לו פה, הוא בעצם עכשיו גורם למשהו חדש חשמלי שקורה בתא שמקבל. אוקיי? אז שוב, חשמל עובר כאן כתוצאה מאותו זרם שמגיע, התוכן של השלפוחיות משתחרר, נקשר לקולטנים ועושה את אותה פעולה לתא הבא. וככה הם מתקשרים. עכשיו, הכל זה עניין של חשמל, מה הכוונה? ובגלל זה אני מראה את המכשיר הזה, את כל השקף הזה, לא לפחד ממנו, מיד הוא יהיה ברור לחלוטין. כל הפרעה פסיכיאטרית, נוירו-דגנרטיבית, כל דבר שקשור לחוסר תפקוד של המוח, קשור לשיבוש חשמלי. גם אהבה זה בעצם חשמל שאני יכול לשנות אותו ולגרום מאהבה לעבור לשנאה, לרגש, לחוסר רגש, לכאב, לחוסר כאב, לכל דבר שאתם רוצים. אני אכניס אלקטרודות למקום הנכון ואתן את הזרם הנכון, אני אשנה לכם את ההתנהגות ואת המצב רוח אם אתם רוצים. אוקיי, אז למה זה? כי תאים עכשיו במצב מנוחה שלהם, יש להם יונים שליליים בתוכם וחיוביים, אבל לא בצורה מאוזנת. יש יותר שליליים בתוך מאשר חיוביים, סליחה, בתוך מאשר בחוץ. וזה, ההפרש הזה דרך קרום של התא, יוצר מה שנקרא פוטנציאל חשמלי. פוטנציאל חשמלי זה הפרש בין הסידור של היונים החיוביים והשליליים. זה דרגת הסיבוך המקסימלית שאני יורד איתה, אל תפחדו מיותר. אוקיי, אז זה פוטנציאל חשמלי ולמה זה חשוב? כי זה פוטנציאל מנוחה של התא. מה זה אומר מנוחה? כשאתה לא פעיל, אז אני יכול למדוד עם מכשירים את הפוטנציאל מנוחה שלו. אבל האות אמרנו צריך להגיע לאיזה מקום מסוים. אז עכשיו בואו ניקח את כל מה שאמרתי ונתרגם את זה למשהו סכמטי יותר ברור. הנה גוף התא. יש סינפסה אחת, זוכרים מה זה סינפסה? זה אותו חוט שמגיע מאיזה מקום, שמעביר אינפורמציה חשמלית, והסינפסות מתחלקות לשני סוגים, יכולות להיות כאלה שמעכבות או מעוררות. מה זה אומר מעכבת? אתם זוכרים שבתוך התא יש יותר יונים שליליים, אז כשאני מפעיל את הסינפסה הזאת, נכנסים עוד יונים שליליים. הסינפסה הזאת עושה ההפך, מכניסה יונים חיוביים. עכשיו יש הרבה כאלה, אלפים. התא הזה לוקח את כל אוסף היונים, אם הוא מתגבר על איזה סף מסוים, האות ממשיך, משחרר את התוכן של השלפוחיות, שנקלט לקולטן, ואז ממשיך בדיוק אותו דבר. זה בעצם חוט שמגיע לפה, לתא הבא, אוקיי? וכך מתקדם האות. עכשיו, כל הדבר הזה נטוי לבקרה מאוד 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 קפדנית. כל שינוי קל גורם לשיבוש. כל המחלות הפסיכיאטריות שאתם מכירים, דיפרשן, חרדה, דיכאון וקומורבידיטי, שתי מחלות שגורמות אחת לשנייה, כל מה שאתם רוצים שקשור להפרעות בתפקוד המוח, קשורות בחוסר תפקוד של המשק הזה בין בעצם איזון בין אקסיטציה לאיניביציה. זה כל הסיפור. וכתוצאה מכל מיני דברים שקורים כמובן, כן? אז אם אני מפר אפילו קצת את השיווי משקל בין אקסיטציה לאיניביציה, אני גורם לבעיה. עכשיו, כמובן ש
זה תלוי באיפה זה קורה וכולי וכולי, אבל זה העיקרון הבסיסי של כל הפרעה במוח, וזה גם העיקרון הבסיסי של איך המוח מתפקד. כל מה שקורה פה באולם הזה עכשיו, וכל מה שקרה לכם בדרך לפה, זה אינפוטים, קלטים שנכנסים, מתורגמים עכשיו דרך הסינפסות האלה לאו פלוס או מינוס, התאים יודעים לאבד את זה, הם עכשיו עושים פעולה, אם צריך לזוז לכיוון הזה, אם צריך לקום מהכיסא, הכל נעשה בדיוק באותה צורה. אז הבנו את זה, עכשיו חוזרים להתמכרות. וכל ההקדמה הייתה כדי שתבינו הרבה יותר איך פועלים סמים. אוקיי, אז כמה מושגי יסוד לפני שאנחנו מתקדמים? אנחנו מדברים על, בהתמכרות אנחנו מדברים בעצם על אביוז או שימוש לרעה בחומרים שנועדו לשרת מטרות אחרות. למשל, ווליום אני לוקח בדרך כלל כדי להירדם. ווליום זה חומר שהוא ממכר. אוקיי? ואני לוקח אותו לא בשביל להירדם, כדי להרגיש היי בבוקר. אז אני בעצם עושה שימוש לרעה בווליום, אני עושה אביוז לדרג. וכך עוד כל הסמים שאתם מכירים, בעצם נועדו לעשות דברים אחרים, אופיאטים נועדו להלחש ולמנוע כאב, אבל לוקחים אותם כדי להרגיש טוב, אז עושים להם אביוז. טולרנס, ומיד אני אדבר על טולרנס, זה הגדלת הכמות כדי להגיע לאותו אפקט. כמו כל דבר, לא רק סמים, שאתם לוקחים משהו בפעם הראשונה ועושה לכם כיף, או טעים, או מתגמל אתכם, אוקיי? בפעם השנייה, הרביעית והשישית הוא כבר פחות מתגמל אתכם. אז מה אתם עושים אוטומטית? מגבירים את הכמות, מגדילים אותה. אם לקחתם כדור נגד כאב ראש והוא לא עזר, אתם לוקחים שתי כדורים לכאב ראש וארבעה וחמישה וכולי, אוקיי? כי הגוף יודע עכשיו להתנגד, וזה מה שנקרא סבילות. ולמה זה חשוב? כי היא תורמת מאוד להתפתחות של תהליך של התמכרות. ואני מדבר על זה כתהליך, כי זה לא משהו שקורה אחרי 5 דקות. זה לא שנכנסת לפאב, או בפעם הראשונה נחשפת לאיזה כוס יין, ראית כי טוב וזהו, התחלת להתנפל על היין. שתיים, אפשר גם להמשיך לצרוך סמים, חוקיים או לא חוקיים, ולא להתמכר אליהם. אפשר לעשן מריחואנה פעם ביומיים, וזה בסדר גמור. תכף נגדיר מה זה התמכרות, אבל לא בהכרח אתה מתמכר, אתה עושה אביוז למשהו שמוביל להתמכרות. אז זה תהליך שלוקח כמה שלבים כדי להגיע אליו. אוקיי? ותלות כמובן, שאתה לא יכול לתפקד בלי הדבר הזה, אתה הופך להיות תלוי בדבר הזה, והתלות הזאת מתבטאת בתסמונת גמילה כשאתה מסיים את זה, או בין בכפייה, או בין מרצון, או בין כי נגמר לך וכו'. התמכרות כמובן, והחלק הכי חשוב בעצם זה מה קורה אחרי גמילה. בעצם, הכיוון, כשאני אומר חסר תרופות, זה לא כדי לנסות להילחם בתלות או בטולרנס או בהתמכרות. זה בעצם, כן בהתמכרות, אבל זה יותר, הבעיה המרכזית היא איך מטפלים באנשים שהחליטו להיגמל וחוזרים. עכשיו, למה זה חשוב? כי 80-90% מאלה שניסו להיגמל חוזרים בשנה הראשונה. וזה לא משנה למה, סיגריות, אלכוהול, מריחואנה, הרואין, שופינג, ואני תכף אראה לכם שזו תופעה כללית של התמכרות, היא לא רק התמכרות לסמים, היא יכולה להיות התמכרות לאינטרנט, היא יכולה להיות לסקס, היא יכולה להיות לשופינג, אוקיי? לכל דבר שהוא מפריע לכם לתפקוד היומי. אוקיי, אז בואו נעבור על זה מהר, דיברנו על זה ששימוש לרעה זה בעצם לקחת חומרים שלא נועדו למטרה, להנאה בעצם, כמו תרופות שינה בבוקר, ערכת דבק מגע, סטרואידים לפני תחרות ספורט, כן, אני בכוונה לקחתי דוגמאות כאלה לא קונבנציונליות, אוקיי, וסבילות זה בעצם נחוצה מנה גדולה של הסם כדי לקבל את אותו אפקט ראשוני, ואתם מכירים את זה לא רק מסמים, כן? ולמה זה חשוב? כי היא תורמת להיעצה בשימוש בסמים, תורמת לפיתוח של התמכרות. הנה דוגמה לסבילות לאלכוהול, מה זה בכלל? רמות אלכוהול בדם כפונקציה של הזמן שעובר משתיית 3 הבירות האלה, אוקיי? שעה, שעתיים וכולי. זה בעצם האנשים, כן, שלקחו אותם לניסוי ואמרו להם תדווחו איך אתם מרגישים. כשמגיעים לרמות כאלה של אלכוהול בדם, כבר זה אסור לנהיגה, היום אפילו את זה אסור, כן? ומפה הם מדווחים שטויים לחלוטין. שטויים לחלוטין, רמות אלכוהול בדם עולות ועולות,
ואחרי כמה שעות, רמות אלכוהול גבוהות מאוד, בעוד שפה הם היו שטועים לחלוטין, פה הם פיקחים לחלוטין. זאת אומרת, זה לא חשוב יותר כמה הם ישתו, הגוף כבר התגונן והוא מגיב בהתאם, וכבר הוא גורם לך להתפקחות מהסם. וזאת סבילות, על זה אני קורא סבילות. אוקיי. ותלות אמרנו היא מצב שבו אתה לא יכול בלעדי הסם, והיא באה לידי ביטוי על ידי הפסקה, שבעצם גורמת לתסמונת גמילה. מכל סם, כן? אתם מכורים לקפה, תפסיקו קפה, תעברו תסמונת גמילה. תסמונת גמילה יש לה הרבה סימפטומים, לסמים מסוימים היא נוראית, היא בדרך כלל קצרה בזמן, היא יכולה לקחת בין יום, יומיים עד לשבוע, 10 ימים. הרואין זה תסמונת גמילה מאוד מאוד קשה, קוקאין פחות, מריחואנה כמעט כלום, אוקיי? זאת אומרת, התופעות הפיזיולוגיות שעוברות עליכם. אוקיי, בכל מקרה זה יהיה withdrawal syndrome, בין אם הוא יהיה קל או קשה. אוקיי. והתמכרות בעצם, יש הרבה הגדרות להתמכרות. אם אתה הולך לפסיכיאטר, הפסיכיאטרים עובדים במחלות פסיכיאטריות שהתמכרות היא אחת מהן, דרך אגב לא לגמרי הייתה מוכרת ככזאת, אבל לאחרונה הוכנסה ל-DSM, ויש American Psychiatry מוציא, Society for American Psychiatry מוציאים את ה-DSM, שזה מדריך לפסיכיאטרים, ויש שם רשימה של קריטריונים לכל הפרעה פסיכיאטרית, ואם אתה עונה על מספר קריטריונים תוך שנה מבין כל המצוינים לשם, אתה יכול לקבל תעודה של מכור לסמים, או מדוכא או חרד. אבל יש את ההגדרות היותר פופולריות, היותר מובנות, שהן לדעתי, לפחות הביולוגים חושבים שיותר קולעות, שזה מחלה כרונית ונשנית, שמאופיינת בדחף בלתי נשלט, למרות המשמעויות ההרסניות שנובעות מהשימוש. כלומר, אתם תעשו כל דבר כדי להשיג את הסם. זה יפריע לכם לכל תפקוד רגיל, המטרה שלכם היא אחת ויחידה, זה להשיג את הסם. מה שבדרך מקודש, אפשר לעלות עליו, אפשר לדרוך עליו, אפשר לגנוב, אפשר כל מה שעולה בדעתכם, שהמטרה היא אחת ויחידה. ו-80-90% כמו שאמרתי, חוזרים תוך שנה. זאת אומרת, משהו קרה במוח הזה, שגם אחרי גמילה ממושכת, גורם לאנשים לחזור. זאת אומרת, הם אף פעם לא חוזרים למצב הבתולי במרכאות של המוח שהיה לפני היסטוריית הסם. הסם גרם למשהו שאחד מהסימפטומים זה החזרה הזאת, 8-9 מתוך 10 חוזרים. עכשיו, אם זה התמכרות לשוקולד או לגיימינג באינטרנט, בסדר, אז אין איום קיומי מיידי. לא מצאתי הרבה אנשים שמתו מדום לב בשוקולד. אבל אם זה הרואין אדיקט, אם הוא חוזר לצרוך אחרי שנה, הוא ימות תוך זמן קצר. אם זה קוקאין אדיקט, כנל. אוקיי? זאת אומרת, אם זה ניקוטין אדיקט, אז הוא יכול למות מסרטן, יכול לא למות מסרטן, אין לו איום קיומי. אבל הרילאפס הזה, החזרה לשימוש, היא קריטית. ולמה 80-90% חוזרים? אניגמה מוחלטת. יש כל מיני דברים, ניתן לכם דוגמה אחרת. אוקיי. ופעם מכור, תמיד מכור, זה לא אנקדוטה יותר. פעם מכור, תמיד מכור, זה אומר שהמוח עבר שינוי, כמו שהראיתי לכם, שהוא בלתי הפיך. הוא כאילו עשה את, הטביע את חותמו, ועכשיו כל דבר שעוד מעט יתברר קצת, שאני אדבר יותר על איפה זה קורה, נעשה הרבה יותר דרמטי. אוקיי. סוגים של סמים ככה, רק למהר אני אעשה את זה, אנחנו מחלקים אותם לאו דווקא לפי איך שהם פועלים, יותר לפי איך שהם מצב רוח שהם משרים, אוקיי? יותר לפי קטגוריה של מה התופעות שהם עושים. אז אופיאטים, לדוגמה אופין, מורפין, קודאין, הירואין, חומרי אנלגטיקה, כמו שאתם יודעים, אופיאטים ניתנים בעיקר ללחוש, ויש הרבה כאלה סינתטיים, תופעות לוואי כאלה או אחרות. סמים מדכאים, הם עושים סדציה או נמנום, אוקיי? ממש לא בא לך להתחיל לעשות מרתון אחרי ששתית אלכוהול, או לקחת ברביטורטים, ווליום ובן וכולי, אוקיי? אז הם מדכאים. לעומת זאת, סמים מעוררים, כמו קוקאין, אמפטמין וכולי, קפאין, ניקוטין, כל אחד כמובן ברמה
אחרת, ותכף תראו איך זה קשור לדרגת האופוריה, אוקיי? אבל כולם הם מעוררים, ההפך מהמדכאים. כן בא לך לעשות דברים כשאתה לוקח את כל הדברים האלה. אוקיי? ויש את ההלוצינוגנים, אלה שעושים את כל ההלוצינציות, מריחואנה, חשיש, אקסטזי, LSD וכולי, קלאב דרגס, כאלה שנצרכים בקלאבים, שאפשר למצוא אותם שם, והקבוצה המדאיגה במיוחד, שנכנסה בעשר שנים האחרונות, בעיקר בקרב בני נוער, זה כל מה שאפשר לשאוף. דבק, טיפקס, חומרי ניקוי בספר, דלק, מטוסים, יש כאלה שהולכים לנדבג, לא בשביל לטוס לאף מקום, אלא רק בשביל להריח את דלק המטוסים, כי זה עושה להם טוב. גז מזגנים, כל מיני דברים מזויים, אבל זה לגמרי קורה והרבה. אוקיי. וכולם נכנסים למוח. איך הם נכנסים למוח? בכל מיני דרכי עברה שונים. אם כמובן נזריק אותם לבריד, אז הם יגיעו מיד, מחזור דם מוח, ייכנסו למוח. עכשיו, את המוח צריך לעבור כי יש לו מחסום, שנקרא מחסום דם מוח. הכלי דם שם הם לא רגילים, כן, הם מאוד סלקטיביים, וכל הסמים עוברים את המחסום הזה בקלות. אז אפשר דרך הפה, הסנפה, הזרקה, שאיפה, שוב, זה לא מתכון, זה לא מניואל, אני לא ממליץ לכם איך לעשות את זה, אבל זה כל הדרכים, בסוף זה מגיע מהר מאוד למוח, בין שניות עד דקות, תלוי איך העברתם את זה, וזה עובר לתוך המוח. אחרת לא, זה לא היה סם שמשנה את ההתנהגות, כי ההשפעה היא מוח, ואם זה לא עובר את המחסום, לא היינו מכניסים אותו כקטגוריית סם. אוקיי. אז בעצם, איזה מערכת נפגעת? למה זה כזה קריטי הסיפור הזה? כי זאת מערכת בעצם, ותכף אני אפרט עליה, היא בבסיס הקיום שלנו. מה הכוונה? כדי לחיות את החיים שלנו, אנחנו צריכים לאכול מזון, שתייה, כדי להתקיים. לא נאכל, נמות. כן? נפסיק לאכול טוטלית, נמות תוך כמה ימים. אז זאת אומרת, זה משהו חובתי כזה, שזה אינסטינקט שאנחנו צריכים לאכול. ואנחנו צריכים to reproduce, להעמיד את הדור הבא. ומי שעושה את זה, זאת אותה מערכת תגמול. ה-reward system אחראית בעצם על החיים שלנו ועל ה-reproduction, על ההתרבות שלנו. ובעצם אורגזמה זה תופעת לוואי של reproduction, אוקיי? זה נותן אינסנטיב לקיים יחסי מין, כי יש הנאה עם זה, אבל בעצם התוצאה היא reproduction. זה מה שהאדם רוצה לעשות. או ככה אנחנו בנויים. ומה שעושים בעצם הסמים, הם עכשיו לוקחים את אותה מערכת, ועכשיו מגבירים אותה בכמה רמות מההנאה שאתם רגילים שהיא משרתת אותה. למשל, אם אתם רעבים, ואתם הולכים למסעדה לאכול, יש תחושת שובע, אז בתחושת שובע יש אופוריה. אם אתם שותים לרוויה, אופוריה, אופוריה קלה, אתם לא מתחילים לרקוד בחוצות ירושלים אחרי שאכלתם במסעדה, אבל יש לכם תחושת עונג, יכולה להיות יותר קלה, יותר קשה, יותר מוגברת, אבל תחושת עונג. יחסי מין כמובן, אוקיי? ומה שעושים הסמים, בעצם הם עושים היפר-אקטיבציה של הדבר הזה. עכשיו תיקחו את עוצמת ההנאה מסובה או מיחסי מין, תגבירו אותה פי כמה. אז כמובן שזה משהו טוב, האדם אוטומטית ירצה לעשות לעצמו עוד פעם את אותו טוב. ואיפה היא נמצאת במוח האנושי? היא נמצאת פה, אוקיי? זה, השמות כרגע זה לא... טוב, הפוינטר שלי גובע, אני אנסה לאלתר פה. היא נמצאת בשלושת האזורים האלה בעצם, אזור שנקרא VTA, נוקלוס הקומבנס ופריפרונטל קורטקס, ובעצם אלה שלושת הגרעינים המרכזיים, מחוברים אליהם עוד עשרות כמובן, אבל שם זה קורה. מה זה אומר שם זה קורה? אם אני יערוס אותם, אז אני כבר לא, שום דבר לא יתגמל אתכם יותר. אתם לא תרצו לאכול, לא תרצו לקיים יחסי מין, לא תרצו ליהנות משום דבר, לא יעשה לכם הנאה. אוקיי? אוקיי. ומה שעושים סמים ממכרים, בעצם הם גורמים להיפר-אקטיבציה. עכשיו, מה זה היפר-אקטיבציה? זה אומר שאתם זוכרים עכשיו, בואו נחזור לחשמל, שבגללו התעקפתי כמה דקות. אוקיי? זה אותו
טוב, זה מת לגמרי. אם למישהו יש פוינטר, אני נורא אשמח, אבל בואו ננסה. יקשה לי ככה להראות. אוקיי. אותו מקום שמושפע מסמים, זה אותו VTA שיושב כאן. רגע, אני אנסה עם ה... אוקיי. קצת קשה פה כי זה... אוקיי. זה האזור שבעצם מותקף על ידי סמים, הוא נקרא ונטרל טגמנטל אריה, והוא תא עצב, כמו שראיתם קודם, אוקיי, שמפריש דרך אותו חוץ מהשלפוחית את הנוירוטרנסמיטר שנקרא דופמין, אוקיי? ועם השנים גילו שבעצם דופמין הוא קשור להנאה. הרבה דופמין, הרבה הנאה. כלומר, בסינפסות האלה, עכשיו אני יכול להשתמש במושג הזה כי אתם מבינים מה זה, סינפסות האלה זה בעצם הסוף של החוט שמגיע מהאזור של ה-VTA לתאים שנמצאים פה, אוקיי? מופרש מהשלפוחית, חומר שנקרא דופמין. והוא קשור להנאה. תודה רבה. פה ולא במקום אחר, אוקיי? פה ולא במקום אחר. אז אם אני מסתכל עכשיו על, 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 על המעגל הזה, הנה הוא, זה התא שנמצא פה, וזה התאים שנמצאים פה, אוקיי? זה מייצר את הדופמין, הוא היצרן המרכזי של דופמין במוח, וכל הפרעה, לפני שאני אדבר על, על מה קורה בהתמכרות, כל הפרעה במשק הדופמין גורמת לבעיה פסיכיאטרית. דיסדוניה, אנדוניה, דיכאון, כל דבר שאתם רוצים שקשור למחלה פסיכיאטרית, בסוף מערב את המערכת הזאת, אוקיי? ולכן היא כזאת חשובה. אז אותו דופמין עכשיו שמופרש נקלט פה, אוקיי? והתאים האלה הם לא סתם עומדים שם ולא עושים כלום, הם עכשיו אומרים לו, די, אני לא רוצה יותר. עכשיו אתם מבינים גם איך, הם עכשיו בעצם... זאת סינפסה עכשיו שבאה לתא הזה ואומרת לו די, היא אומרת לו די על ידי זה שהיא מכניסה יונים שליליים ומשתיקה אותו. עירור גורם להעברת האות, השתקה גורמת להפסקת האות, אוקיי? וזה מפסיק את האות שבא לכאן כדי להגיד לו די. עם הזמן, עם הצריכה, זה עכשיו נכנס למעגל שאומר לזה די, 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 והסם עושה את העבודה, ואני אראה לכם תכף איך, וגורם להרבה דופמין לצאת, בסוף כמות הדופמין יורדת, כי הדי כאן הוא הרבה יותר חזק מהדופמין שמשתחרר, ואז אני רוצה עוד, אבל תכף נגיע לזה. אוקיי, אז עכשיו כשאני מסתכל עכשיו על רמות של דופמין כאן, אוקיי, או כאן, לצורך העניין, לצורך יותר פשוט, כשאני לוקח מתגמלים, עם הטבלה הזאת אתם תכף תבינו למה אתם מרגישים אופוריה כזאת חזקה. אז הנה מתגמלים טבעיים, אוכל ויחסי מין, וזה רמות של דופמין שמשוחרר מהרמה הבסיסית אחרי פעולה של אכילה או יחסי מין, אוקיי? אז אם אני מסתכל כמה דופמין עלה, ערכים ממוצעים כמובן, זה יכול להיות פלוס מינוס, כן? לא מכל ארוחה אתם שבעים עד כדי לרקוד ברחובות, אוקיי? אבל נסתכל בערכים ממוצעים, אנחנו יכולים לראות שאוכל מעלה רמות של דופמין ב-50%. יחסי מין בין 50% ל-100%. אמפטמין מעלה ב-1000% את רמות הדופמין. אם אתם רוצים 20 אורגזמות בתוך מנת סם אחת, ולא בכדי, זה הסם הכי ממכר שישנו היום. מתאמפטמין זה אנשים שמתארים הזיות, וזה סם נוראי מחד התכונות הממכרות שלו, יותר מכל סם אחר. ואתם רואים קורלציה אחד לאחד עם רמות הדופמין, אוקיי? מריחואנה, ניקוטין, הרואין, סטימולנטים, קוקאין, 400%. וכל הסמים האלה יש קורלציה לצריכה, כלומר, קוקאין עכשיו גם סם של עשירים, כי הוא עובד מאוד מאוד קצר וצריך הרבה מנות כדי לעשות מיינטננס של ההתמכרות, אוקיי? אבל אתם רואים למה? 400%, כן? ואם זה קורלטיבי לאופוריה, אז הנה לנו בדיוק קשר בין רמות דופמין, אוקיי? לדרגת ההנאה שאנחנו מרגישים. עכשיו, תחשבו, זאת מערכת שבנויה לכאלה אחוזים, לא לכאלה אחוזים. אז כשאתה מתחיל להפציץ אותה עם כאלה מספרים, היא לא עומדת ומחכה, היא פתאום עוברת אדפטציה. ואותה אדפטציה
היא בעצם התהליך שמכניס אותך להתמכר. אוקיי? ותכף אני, עוד קצת אני אסביר מה זה. אז בוא ניתן, מה מצבנו בכלל זמן? כמה עוד יש לנו? 20? 20, אוקיי. אני אתן עכשיו דוגמה, אני אתחיל עם דוגמה, נראה איך ילך לי, אם ילך לי טוב, עוד דוגמה, ואז כיוונים של איך אנחנו תוקפים את הבעיה. אוקיי, הרואין, קבוצה הזאת של החומרים, זה כמובן רשימה קצרה, עוד הרבה חומרים שהם אופיאטים, רובכם מכירים אותם, אוקיי? איך אופיאטים פועלים? עכשיו, מה שיפה במרכאות לחוקר בתחום הזה, שכל סם יש לו דרך מיוחדת מאוד ושונה לחלוטין מסם אחר, של איך הוא פועל על אותם תאים שמעלים את רמות הדופמין, אוקיי? אבל המטרה היא אותה מטרה, והתוצאה היא אותה תוצאה, הרבה דופמין. אבל כל אחד תוקף ממקום אחר. אז זו דוגמה אחת, ואולי יהיה לי זמן לעוד אחת. אוקיי. אז אמרנו שזה סם שבעצם נוצר מהצמח הזה, כולכם מכירים ויודעים, אוקיי? וידוע מאוד בשנים כמשכך כאבים, אבל גם ידוע שהוא, וקוראים לו מורפין על שם אל השינה היווני מורפאוס, ונמצא יעיל ביותר לטיפול בכאב. בודד לראשונה לפני הרבה הרבה שנים, כמו שאתם רואים. הוא בעצם להקלת כאב, לדיכוי שיעול וטיפול בשלשור חריף, בסדר. אבל תופעת לוואי שלו זה התמכרות. אז אם חלילה יש חולה סרטן שמקבל אופיאטים לשיקוך כאב, הוא יפתח התמכרות. הוא יתמכר, ואם הוא יפסיק ויבריא, הוא יעבור תהליך גמילה, כולל האנשים שמקבלים אופיאטים, כי אין ברירה אלא לתת להם אופיאטים לכאב, הם יעברו תהליך של התמכרות, והם יעברו תסמונת גמילה, ועכשיו יש וייב שלם, אני לא יודע אם אתם מעודכנים בעניינים האלה, יש וייב שלם של התמכרות לתרופות מרשם, שקשורים לכאב, אנשים ממשיכים לקחת אותם, למרות שהכאב שלהם עבר, כי הם התמכרו, פתאום רואים שזה טוב, אפשר ללכת לרופא, לקחת עוד כמה כדורים, יש כאלה שסוחרים בהם אפילו, ומוכרים כדורים שהם נגזרות של אופיאטים. אוקיי. ההתמכרות התחילה עוד מזמן ריטואלים בסין, הנה דוגמה מריטואל של שבט בסין, שבני השבט מתכנסים, גברים כמובן, ומדברים על מה הולך להיות העתיד העולם, תחת השפעה של אופיום. זאת אומרת, זה משהו שכבר הרבה שנים לוקחים אותו כסם, ממכר, אוקיי? והנתונים הם, ישראל יש, טוב, זה נתונים קצת ישנים, אבל 20,000 נרקומנים, מכורים להרואין, כן, לא רק להרואין, אבל אם אני מתוך האוכלוסיית מכורים, אז 20,000 נרקומנים שמכורים להרואין, וכמו שאמרתי, 80-90% חוזרים לצרוך. והתגובה להזרקה זה כל הדברים שהייתם רוצים שיקרו לכם, בלי לקחת שום דבר, אוקיי? אופוריה, רוגע, חוסר דאגה, חום נעים הגוף, גפיים כבדים וכו' וכו'. הנקודה העליונה מתוארת למצב שדומה לאורגזמה, וזה לא מפתיע, נכון? כי ראיתם את הטבלה של כמות הדופמין. זה אפילו הרבה יותר עוצמתי מאורגזמה, כי זה כמעט פי 2 או 3 מדרגות הדופמין שעולות אחרי אורגזמה. מחצית חיים, 2-4 שעות, מקסימום השפעה, 4-6 שעות, ואז רוצים עוד. נגמר, צריך עוד מנה. נגמרת עוד מנה השנייה, צריך עוד מנה. ואז מתחילים טולרנס. טולרנס זה אומר שמה שהיה לי במנה השנייה כבר לא קורה לי עכשיו, אני צריך הרבה יותר מנות עכשיו וכך הלאה. Okay? וכך התהליך של סבילות גורם למעבר חלק לפתח התמכרות. אוקיי. כדי שחומר כלשהו, כולל תרופות, ישפיעו לנו על המוח או על הגוף, הם צריכים, זה כמו מפתח ומנעול. הם צריכים מנעול. המנעול זה קולטן ספציפי שמכיר רק את אותו מפתח. שום דבר אחר לא יכול לפתוח אותו, אלא אם מגיע המפתח שיודע לפתוח אותו, אוקיי? אז הנה תסתכלו את הקולטנים של אופיאטים הטבעיים שנמצאים בגוף, אוקיי? דרך אגב, אני לא הולך להרחיב על זה, אבל זאת מערכת שנמצאת לנו בגוף. לא בשביל לשרת את המורפין בשביל לקבל הנאה, אלא יש מערכת פנימית אנדוגנית שמשחררת אופיאטים כמו אנדורפינים אחרי ריצה, אני בטוח שגם על זה שמעתם, אבל כמובן בכמויות שלא גורמות לאופוריה כמו שאני מכניס מבחוץ, אוקיי? זאת אומרת, יש מנעולים שמחכים כבר,
לאותם חומרים טבעיים של הגוף. זה שמגיע עכשיו משהו, איזה צמח, ומפעיל אותם, טוב, זה בעיה שלנו שאנחנו יצרנו. כן? אז הנה איפה נמצאים כל אותם קולטנים, ואתם יכולים כבר לראות שיש מסלולים של כאב, כלומר הכאב שמגיע מכל חלקי הגוף, עובר דרך עמוד השדרה, אוקיי? ועובר עכשיו עיבוד במוח, והמוח מחזיר תגובה של מה אנחנו צריכים לפעול כנגד הכאב, אוקיי? אבל בתוך המערכת של התגמול יש גם את הרצפטורים האלה. זאת אומרת, אין לי דרך להימנע מלהפעיל גם את אלה כשאני לוקח תרופה נגד כאבים, אם אין לי ברירה ואני חייב לקחת אופיאטים, אוקיי? אז ממילא, אם המסלולים האלה מבחינת המנעולים הם זהים, אני אפתח את אותם דלתות שנמצאות גם פה, והדלתות האלה מובילות להתמכרות. עכשיו, כמובן שאם היה לי איזה דרך קסומה לנסות להפעיל רק את אלה, בלי אלה, אז הייתי עושה אותו דבר, רק בלי לקבל את ההתמכרות. אם היה לי זמן, זה משהו שדומה גם למריחואנה וקנאביס, בדיוק אותו רעיון. יש לו חלק פסיכואקטיבי וחלק מגן, והייתי רוצה להפריד את זה מזה, כדי לקחת אותו בשביל להגן, אבל בלי לפתח הנאה והתמכרות. אוקיי, עכשיו, איך אני יודע שזה באמת קורה באותם אזורים? אני רואה שחיות, שאני מכניס אותם לתוך מכשיר, שמזליף להם סם, אופיאט לתוך העין, מורפין במקרה הזה, לשירות לאזור ספציפי במוח, אוקיי? ולא סתם לכאן, אלא לאזור שקשור לתגמול, הם עכשיו לוחצות על הדפשה הזאת, כדי לקבל עוד ועוד ועוד. אם זה היה פה, זה לא היה עושה להם כלום. למה זה לא היה עושה להם כלום? כי א', זה לא היה עושה להם אופוריה, וב', אין פה קולטן, אין את המנעול באזור הזה. אוקיי? זאת אומרת, ככה הגענו למסקנה, ככה הגיעו החוקרים למסקנה, שבעצם זה האזור שאחראי בעצם על התגמול. האזור הזה בעיקר, כמובן עם כל אלה ששולחים אליו את השלוחות. אוקיי. אז אם אנחנו נסתכל על המנגנון פעולה של אופיאטים, והנה אני חוזר לקטע החשמלי שדיברתי עליו, אז בעצם אם זה התא שנמצא פה, והוא אחראי על אותו דופמין שמגיע לפה, הנה הסינפסה, כן? מגיע לאותו דופמין שמגיע פה, אז מה שאני צריך לעשות זה לגרום לתא הזה עכשיו להיות מעורר. איך אני עושה את זה? אני פשוט מגביר את כמות היונים החיוביים כאן, נכון? עכשיו, את זה אני יכול לעשות בכל מיני דרכים. הדרך שעושים את זה אופיאטים היא כזאת, פה יושב הקולטן המנעול לאופיאט, אוקיי? הסינפסה הזאת היא מעכבת את זה באופן הרגיל שלה. אבל כתוצאה מקישור האופיאט למנעול, המפתח למנעול, התא הזה עכשיו, אוקיי? הוא בעצם מעוכב. בעצם העיכוב מוסר, העיכוב שמעכב את התאים האלו כבר לא קיים, כי אני משתיק אותו עם זה. ולעומת זאת, יש, כתוצאה מזה, התא הזה הוא מופעל, נכון? כי העיכוב עליו הוא שר, מופעל, הוא לא יודע לחכות, הוא מעביר תאות, משוחרר בדופמין, והנה האופוריה שלנו. וככה אופיאטים עובדים. אוקיי? אז זאת אומרת, אם אני רוצה לטפל עכשיו, אז אני יכול לעשות כל מיני דברים. אני יכול לחסום את זה, אני יכול לחסום פה... לרוב אין לנו טיפול, כמו שאני אומר, אני יכול לעזור למי שנגמל, אבל אני לא יכול לעזור לו להחזיר חזרה את המוח מהשינויים שהוא עבר. ותכף אני אדבר דוגמה אחת לשינוי שהוא עבר, שהוא בלתי הפיך. Okay? אז ככה פועלים אופיאטים. בוא נלך מהר כי כבר אין לי זמן לזה, ובוא אני אנסה להתמקד על זה עוד שתי דקות, מקווה שתבינו איך, זה בעצם מסביר איך מתפתחת התמכרות וגמילה וכל התהליך מבחינת מולקולות, לפי כל הבקראונד שנתתי לכם החשמלי, כן? אז אם זה תא ב-VTA, אותו תא שמפריש את הדופמין שהוא בעצם גורם להנאה, והוא מפריש אותו לכאן, וזה אומר לו די מספיק, במצב הנורמלי, אם אני עכשיו אכלתי לסובע, המערכת הזאת פועלת, ואז באיזשהו שלב אומר די מספיק, לא רוצה יותר, זה לא מהנה יותר. נגמרה ההנאה. באורגזמה אותו דבר.
פיק גדול, אחרי כמה זמן יורד, די מהר, המערכת הזאת, זה לא קורה סתם, זה קורה בצורה אקטיבית, המערכת הזאת אומרת, די לדופמין, הבנו, נהננו, הכל בסדר, נגמר, אוקיי? Okay? עכשיו, כשאני מתחיל לצרוך בצורה קומפלסיבית, זאת אומרת, בצורה שהתדירות מתחילה לעלות, אז התא הזה עכשיו אומר לא ולא, ויחד עם זה הוא מייצר עוד חומרים שאומרים לא, למשל דיינורפין, אוקיי? שזה בעצם אופיאט אנדוגני. אז הוא מצטרף יחד לגאבה, שהוא הטבעי, ושניהם עכשיו אומרים לזה לא. אז הלא הוא מאוד מאוד חזק, שבתחרות בין הכן, דרך האופיאט שהראיתי לכם קודם, או דרך קוקאין, וזה לא משנה, זה מנגנון טיפה שונה, אוקיי? או, זה אומר לזה לא, אבל זה כבר אין לו כוח, אז הוא כבר, ההפרשה של הדופן מתחילה להיות קטנה עם הזמן, עד שמגיע המצב שהוא כבר לא מהנה יותר. אוקיי? זאת אומרת, אני מכניס את המערכת ללופ כזה, ש... הדופמין כבר לא מהנה אותי כאן, כי הרמות שלו הן כל כך נמוכות שכבר, אבל מה, אני לא יכול להפסיק. פתאום, אני אומר, רגע, זה לא מהנה, אז בוא נפסיק, אבל אי אפשר להפסיק. קרה משהו במוח, ומה קרה? למשל, זה שינוי שהוא לא חלוף, בר חלוף, זה שינוי קבוע. זה שינוי בצורה של התאים האלה, זה שינוי במולקולות כאן, פתאום יש יותר מולקולות, וזה גם משהו שדואך, אבל מגיע לאיזה פלטו ונשאר ככה, נשאר כמו, אני קורא לזה הסריטה, יש סריטה במוח שנשארת. ולכן עכשיו, אחרי שנגמלתם, למשל, אחרי שאותו מחור נגמל, הטריגרים האלה שיכולים, ותכף אני אדבר על זה בכיוונים העתידיים של מחקר, הטריגרים האלה עכשיו הם הרבה יותר אפקטיביים ממה שהיו קודם. פתאום אני עכשיו שותה קפה והייתי רגיל לצרוך סיגריה עם הקפה, אוקיי? אם לא הייתה לי את היסטוריית האישון והייתי רואה קפה, סיגריה יכולה לעשות אסוציאציה כזאת או לא, אבל למי שיש היסטוריה, הסיגריה הזאת קופצת מיד, הטריגר הזה יכול מיד להחזיר אותו, כן? אז למה? למה הוא פתאום יותר רגיש לטריגר הזה? כי קרה לו שינוי מהסוג שאני מתאר כאן, כן? טוב. אז בוא נלך מהר, כי אני וכמו שאמרתי, אין טיפול, אין תרופות, יש תרופות שעוזרות, למשל מרכזי מתדון לאופיאטים. מה זה מתדון? זה תחליף סם, זה מפתח שנקשר לאותו מנעול, אבל הוא פותח את הדלת קצת. זאת אומרת, הוא נותן קצת אופוריה, אפשר לקחת אותו דרך הפה, כן? והוא לא צריך אותו כל כמה שעות, הוא מספיק ליום שלם. ואז הולכים למרכז מתדון, מקבלים מתדון, מרגישים את התהי, ואפשר לשלוט, גם נמנעים מהדבקות של הפטיטיס דרך ההזרקות וכולי. אותו מחור גם רוצה להיגמל, כי המחורים, אם תשאלו אותם, הם רוצים למות, הם לא רוצים שום דבר, לא אכפת להם יותר כלום. לא הנאה, כי אין להם אותה כבר מזמן. פתאום הם נקנעו ללופ שהם לא יכולים לעצור אותו. עכשיו, אם הם ניסו להיגמל ועברו תסמונת גמילה נוראית, והם חזרו, הם לא ינסו עוד פעם. ומשם הדרך לגבעת שאול או לא, למקומות אחרים היא קצרה מאוד, היא עניין של חודשים. אם זה הרואין, קוקאין, סמים שעושים את זה מהר. אוקיי, אז זה מתדון. אז אין טיפול. טוב, רציתי כאן, אבל אני לא, אין לי זמן לדבר על זה, ומה שאני רוצה ישר לקפוץ למה אנחנו צריכים, וזה, שוב, זה דוגמאות לסמים אחרים, ובעצם יש להם את אותה מטרה. כמו שאמרתי, להעלות רמות דופמין. למשל, קוקאין עושה את זה על ידי זה שהוא חוסם איזה נסע, שמחזיר את הדופמין אחרי שהוא יצא. הדופמין יצא, אחרי זה הוא חוזר, יש כמו איזה מסעית שמחזירה אותו, קוקאין חוסם את המסעית. אז כבר הוא מצטבר שם, אז הוא עושה בדיוק כמו שעושה אופיאט, רק בצורה טיפה שונה. אוקיי. אני הולך למחקר, אוקיי, ולמה חשוב הכיוונים האלה של מחוץ לקופסה? כי זאת מערכת סופר מורכבת, כל הפרעה קטנה משנה לנו מצב רוח, אני יכול לפתור בעיה אחת ולעורר בעיה אחרת, כי היא בעצם עושה את כל מה שאתם עושים כל יום. אתם הגעתם לפה כי אתם רוצים להעשיר את הידע שלכם. אתם התלבשתם טוב כדי להיראות טוב בעיני עצמכם,
ובעיני הסביבה שלכם, הכל הוא מודרך על ידי המערכת הזאת. כל המוטיבציה באה מהמערכת הזאת. אם אני עכשיו עושה קצר במערכת הזאת, אף אחד לא ירצה ללכת, לא לצאת ולא לתגמל את עצמו בכמעט שום דבר. כן? אז, ואין תרופות. אז יש צורך כזה. ואחד הדברים, שבעצם גורמים לאדיקשן או לרילאפס, לחזרה לשימוש, זה רמזים שקשורים לסם. אוקיי? למשל, אם הייתם רגילים לקנות מסוחר סמים שגר ברחוב מסוים, הרואין או קוקאין או לא חשוב מה, ותעברו ליד הרחוב הזה, אז משהו מתעורר בכם, אתם לא נאיבים לראות את זה. אם אתם מעשנים לשעבר ועוברים ליד הקיוסקים, שאפשר לקנות סם סיגריה בשני שקלים, היום כבר אסרו את זה, אבל סיגריה בשני שקלים, אז ישר עושה לכם את העבר. עוד מיליון דוגמאות איך מה שאנחנו קוראים drug associated cues, רמזים שקשורים לסם, הם טריגר מאוד חזק לרילאפס, לחזרה לשימוש. וכמו שהסברתי קודם, זה בעצם, זאת הבעיה שלנו. אין לנו תרופות למנוע חזרה. כי אתה לא יכול לתת תרופה למישהו שנכנס פעם ראשונה לפאב ולהגיד לו, תראה, תיקח את התרופה שאולי תפתח התמכרות. זה לא החלון תרפואיטי שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים את הזמן שרוב האנשים מנגמלים וחוזרים. בסדר? וראיתם את המספרים. אוקיי, אז רק מזה אתם יכולים להבין שבעצם לזיכרון יש משמעות מאוד מאוד חזקה כאן, נכון? כי כשאני עובר ליד הבית של הסוחר, אני זוכר שהוא מוכר לי סם. כשאני עכשיו עושה אסוציאציה בין הקפה לסיגריה, הכל נשאר לי בזיכרון, זה לא איזה משהו אוטומטי, כן? אוקיי. עכשיו, כמו כל דבר שקורה לנו, גם זיכרון הוא תהליך אקטיבי לחלוטין. למשל, כשאתם עכשיו באים להרצאה, חלק תזכרו וחלק פחות תזכרו. אם אני אשאל אתכם עוד חודש איזה חולצה הייתה לי, לא בטוח שתזכרו. אני אשאל אתכם משהו על ההרצאה, סיכוי יותר גדול. עכשיו, זה שלא תזכרו איזה חולצה הייתה לי, לא בגלל שהיא לא יפה, אלא בגלל שיש משהו שאמר לכם זה לא חשוב וזה יותר חשוב. אוקיי? וזה משהו אקטיבי שקורה כל הזמן. אוקיי? אז יש לנו שלושה שלבים, הקליטה של האינפורמציה, מה שנקרא acquisition, ואחרי זה התמאה שלה בתוך מקום. אם אני עכשיו הופך את זה לאיזה משהו שאני אזכור אותו, אז הוא נכנס לתוך מגירה לצורך העניין, ואחרי זה אני רוצה לשלוף אותו מהמגירה, אז אני פותח את המגירה ושולף אותו. אוקיי? אז זה גם תהליך רב שלבי, שבסוף הזיכרון הזה הופך להיות זיכרון לטווח ארוך, שמוטמע לנו במוח. אוקיי? אז זה התהליך כדי, חשוב להבין את זה, להסביר איך אנחנו ניגשנו לזה. עכשיו, כמו כל דבר, זיכרון, אהבה, רגש, דיכאון, זה הכל עניין חשמלי לחלוטין. אוקיי? אם תדע איפה יושבת האהבה במרכאות, ולא תחפש פרפרים בבטן, ותעשה שם קצר, אז אתה תפסיק את תהליך האהבה. אני בכוונה נותן את הדוגמה האקסטרימית הזאת, אבל אני לגמרי מתכוון לזה שאנחנו יכולים לעשות מניפולציות במקומות הנכונים, והכל זה עניין של קצרים חשמליים, זה הכל. אז אותו דבר זיכרון, מה זה זיכרון? בעצם התהליך הזה שדיברתי איתו קודם, זה בעצם תהליך חשמלי של הטמעה ומה שנקרא קונסולידציה של זיכרון, זה תהליך חשמלי שקורה, אוקיי? ומה זה התהליך החשמלי? תדמיינו שאני עכשיו, אתם חשופים לכל מה שקורה כאן בהרצאה ולערב שהגעתם לכאן וכו', וקראו לכם דברים בדרך ויקראו לכם עכשיו וגם אחרי שתצאו מכאן. עכשיו, אז אתם מקבלים הרבה אינפורמציה מהעולם החיצוני לתוך אזורים במוח. עכשיו, אם זה אינפורמציה של כאב, פתאום מעטתם חלילה וכאב לכם, או פתאום התפעלתם ממשהו, אז האינפורמציה הזאת נקלטת בכל מיני מקומות. זה עדיין לא אומר שהיא תישאר שם כזיכרון, אוקיי? אז אלה כל מה שנקרא environmental stimuli, כל מה שקורה בסביבה. וזה שוב אמרתי תהליך אקטיבי. זה מגיע, בוא נניח שזה מגיע לאזור, נגיד, שקשור להתמכרות, אוקיי? אז קורה פה תהליך חשמלי, שאם זה זרם, זרם שנמדד, ככה זה נראה באמת, תא בודד, שאנחנו רושמים ממנו פעילות חשמלית,
הנה פיפטה זכוכית, אנחנו יכולים לחתוך את המוח לפרוסות, ממש לראות את התאים ולהיכנס לתאים בודדים עם אותה מיקרוסכוכית הזאת שאתם רואים כאן, ולרשום את הפעילות החשמלית של תעלות ספציפיות, לא ילאה אתכם יותר מדי. מה שחשוב זה לפני וזה אחרי. לפני ואחרי קרה פה שינוי חשמלי, אתם רואים אותו, כן? זה קטן וזה גדול יותר. עכשיו, השינוי הזה, אם הוא נשאר הרבה זמן, זה כבר הופך להיות לאינפורמציה. זה כמו קוד בינארי של יש או אין. אם זה קרה, יש סיכוי טוב שהזיכרון הזה יהפוך להיות למשהו שיוטמע, ותוכלו לשלוף אותו אחרי זה. ופיזית הוא יישב במקום ספציפי בתוך מגירה ספציפית. אוקיי? אבל התהליך הזה הוא זהה בכל המוח. כלומר, אם זה זיכרונות שנאגרים בתוך מגירה של כאב, הדרך שהם יעשו לשם היא אותה דרך, רק המגירה תהיה של כאב. בסדר? ברור מה אני רוצה להגיד, שהתהליך הוא זהה, המולקולרי, אבל האחסון הוא במקום שונה. אוקיי, אז יש פה מה שנקרא potentiation, והוא long term potentiation, הוא להרבה זמן, וזה בעצם החוט החשמלי הזה עכשיו אוגר את הזיכרון הספציפי שאנחנו מדברים עליו. אוקיי, עכשיו, אני יכול לעשות לתהליך הזה קצר. מה זאת אומרת? אחד המרכיבים שלו, נגיד זה הדבר הזה כאן עם ה... זה חלבון, אוקיי? שבאמת השמות לגמרי לא חשובים, שהוא ירוק ואדום וצהוב, שהוא חלק מהעובדים בשביל לעשות את זה. עכשיו, אם אני שם את הנקודה השחורה הזאת, אני עושה קצר, אני מפסיק את העבודה של הדבר הזה, שהוא צריך אותו בשביל כל התהליך של החשמלי, אוקיי? ואז שאלנו את השאלה, בואו נראה, ניתן לחיה עכשיו סם, ותכף אני אסביר איך עשינו את זה, ונראה אם אנחנו יכולים לעשות לה קצר בזיכרון, ולמחוק לה את הזיכרון הזה. שכדי שאם היא תראה את זה עוד פעם, לצורך העניין, אם אני עובר ליד הבית של הסוחר סמים שוב, או עובר ליד הקיוסק, כשיש לי את הקצר הזה במוח, באזור, במגירה הנכונה, האם אני אתייחס עדיין, יהיה לי את הריגוש הזה וכו'. בסדר? ואיך עשינו את זה? יש פה שלושה תאים, טוב, יש שניים תוך העניין. בוא נגיד שזה תל אביב וזה ירושלים. אנחנו לוקחים חיה, עובדים על חולדות ואחברים, דרך אגב חולדות ואחברים, וכמעט כל בעלי החיים, אחת המערכות שהשתמרה באבולוציה, זה מערכת הריוורד, אוקיי? זאת אומרת, כל חיה כמעט שאני אקח, יש לה מערכת ריוורד, שאני יכול לעשות על ניסויים ולהשליך לבני אדם. לכן מחרסמים זה חיה מצוינת, כי יש לה מערכת ריוורד זהה לחלוטין, אוקיי? שלא כמו דברים אחרים, שאני לא יכול לעבוד על מחרסמים, כי זה לא, הקורלציה לאדם היא יותר רחוקה. אוקיי, תל אביב ירושלים, ביום ראשון מקבלים בתל אביב קוקאין, ביום שני, והם לא מכירים את ירושלים כרגע, ביום שני מקבלים בירושלים סליין או מים, לא חשוב, משהו אחר. יום שלישי קוקאין, רביעי סליין וכך הלאה שבועיים. אז מבחינת החיה, בירושלים, בתל אביב, טוב לי, בירושלים, לא קורה לי כלום. עכשיו, אחרי שבועיים, אם אני שם אותה באמצע ופותח את שתי הדלתות, ונותן לה לבחור לאן ללכת, 99% מהחולדות, היא כמובן הלכו לתל אביב ויחכו לקוקאין. Okay? זה מה שנקרא condition place preference, או מבחן העדפת מקום. עכשיו, זה בוחן כמה הסם מתגמל, כי אם הסם מתגמל, אני אשב פה בתל אביב ויחכה לסם כמה שצריך, okay? עד שאני אלמד אחרת אם צריך. אוקיי, אז מה שעשינו פה, זה עשינו את ההתניה הזאת במשך שבועיים, וזאת התניה מאוד חזקה שיוצרת זיכרון מאוד מאוד חזק. כי זה שבועיים של אפיזודות חוזרות, אנחנו חוזרים על זה והם יודעים מצוין שבתל אביב יש קוקאין, בירושלים לא. ואז מה שאנחנו עשינו את הקצר בעצם פה, אחרי ההתניה, אוקיי? עשינו, הזרקנו להם לתוך המוח, למגירה הספציפית, ששם המגירה הספציפית זה האזור שדיברתי עליו חצי שעה, זה הנוקלס הקומבנס, זה אותו אזור שאליו הדופמין מגיע, אוקיי? ואותה מגירה שבעצם מאחסנת את כל הזיכרונות שקשורות להנאה אצלנו, רק לשם הכנסתי את אותו חומר, וניסיתי לעשות קצר, וזה בשחור אתם רואים את התוצאות של מבחן העדפה כזה.
ואני אפרט עוד שנייה. אז ככה, קודם כל איך עושים? שמים באמצע, הבר הראשון זה כמה זמן הם בילו בתל אביב, לצורך העניין, אוקיי? כרגע לא חשוב המספרים פה. אז רוב הזמן הם בתל אביב. אחרי יומיים שלושה, אני מכניס אותם שוב לאמצע. הם הולכים לתל אביב, אבל פחות. למה? כי עבדתי עליהם לפני יומיים, הם לא כאלה מטומטמים. בפעם השלישית עוד פחות, בפעם הרביעית, אומרים, טוב, נו באמת, מה, אתה עובד עלינו? אבל מה? אחרי שזה מגיע חזרה לרמות העדפה רגילות, 50-50, כן, לא תל אביב, לא ירושלים, כשאני מזריק להם עוד פעם קוקאים, חזרנו לעניינים, חוזרים לתל אביב, אוקיי? אז זה החיה הנורמלית. חיה שהזרקתי לה עכשיו את אותו מקצר, לא קורה איתה כלום. היא לא מעניין אותה תל אביב, ירושלים, היא 50-50. זאת אומרת שאני הצלחתי למחוק לה את הזיכרון, המאוד מאוד חזק, כמו שאתם רואים פה, של לשבת בתל אביב ולעשות אסוציאציה בין תל אביב לסם. כן? ומה שיפה בזה, זה בגלל שכמו שאמרתי קודם, התהליך של הזיכרון החשמלי הוא זהה לחלוטין בכל המוח. אז אם אני אזריק את זה למגירה של פחד, או של פוסט-טראומטיק איבנט, או שכל דבר שאני רוצה עכשיו למחוק אותו, אז זה רק עניין של איפה אני מזריק את החומר. תיאורטית, אם אני נותן את החומר לא ספציפית, ככדור שמגיע לכל המקומות, אני יכול למחוק את כל הזיכרונות, אבל אני יכול ללמד את החיה מחדש, שהיא לא איבדה את היכולת לזכור. כי אם אני אעשה את זה עוד פעם, עוד פעם היא תחזור לקחת קוקאין. כאילו שלא קרה כלום והתחלנו מחדש. זאת אומרת, היא לא איבדה את היכולת לזכור דברים, אבל אני כן יכול לעשות מחיקה טוטלית של כל הזכרונות שהיא צברה. וזה מה שאנחנו עושים היום. אנחנו מנסים ללמד חיות כמה דברים, למחוק להם את כל הזכרונות ולהחזיר רק מה שאנחנו רוצים. כן? אז כמובן שיש לזה הרבה היבטים אתיים וזה בשלט בקונספט וכולי, אבל זה עובד להרבה, לא רק להתמכרות דרך אגב. גם ל-PTSD וגם לדברים אחרים, לכאב למשל וכולי. אז כשאני אומר מחוץ לקופסה, זאת הכוונה, זאת אומרת, כי אין לנו ברירה אחרת, אין לנו כדור פלא שעושה את זה. וזה פעם אחת שאני עושה את הקצר הזה, אני לא צריך, זה לא טיפול כרוני, כי אני מפסיק את זה לפעם אחת. אז תיאורטית אפשר לחשוב על מצב שלהציל מישהו ממוות, הוא יסתכן באיזה ניתוחון קל, שאני מכניס לו איזה משהו ספציפית למוח, הרבה יותר הגיוני מאשר לתת לו למות, כן? טוב, עוד דבר אחרון, ממש דקה וסיימתי, זה להראות לכם עוד כיוון חדש שנפתח לנו נגיד בעשר שנים האחרונות. אז בוא ניקח דוגמה, נגיד זה המוח ולאו דווקא על התמכרות, נגיד ובכאב או במחלות פסיכיאטריות כמו ADHD, סכיזופרניה וכולי. אנחנו, כשאנחנו לומדים בנורוביולוגיה על איך המוח מתפקד, אז מה שאנחנו עושים בדרך כלל, איך הגענו למסקנה שה-VTA זה אותו אחד שמשחרר דופמין? אז על ידי הרס שלו, על ידי מניפולציות שלו, שהן בלתי הפיכות בדרך כלל. כלומר, אתה הורס את התאים ורואה איך את חיה מתנהגת. ואז אתה אומר, הרסתי פה, התנהגה ככה, כנראה שזה עושה כך וכך. אבל זה יכול להיות גם לא. כי זה יכול להיות מנגנון הפיצוי של דברים אחרים בעקבות ההרס שעשית וכולי. ובשנים האחרונות התפתחה טכנולוגיה שמאפשרת לנו בעצם לשחק עם האזורים האלה ככל שעולה על רוחנו, לא במובן הציני של המילה, אלא במובן המחקרי, להבין איך המערכת עובדת. על ידי זה שאני יכול לעשות on-off בזמן אמת לאזורים במוח, לעשות להם ממש on ו-off מתי שאני רוצה. איך? על ידי אור. איך קשור אור? הנה למשל פה, דווקא דוגמה של ההתמכרות, יש פה אלקטרודה שבעצם היא סיב אופטי, תכף אני אסביר על השיטה, ואני יכול או להפעיל אותה או לשתק, כלומר, אני יכול לגרום לאלקטרודה הזאת לשתק את האזור הזה אם אני מקרין עליה אור צהוב, או להפעיל אותו אם אני מקרין אור כחול. ואני יכול להכניס אלקטרודה כאן, או כאן, או כאן, או בכל מקום אחר שאני רוצה. יכולים להיות כמה אלקטרודות כאלה. ואז אני יושב מבחוץ, החיה עושה משהו, ואני מתחיל לשחק. להדליק, לסגור. בסדר? ואז אני יודע, הנה, עכשיו זה הפיך לגמרי,
שום דבר לא מת, הכל מתפקד, וזה בזמן שאני מפעיל, כמו סוויצ'ים, כמו אני מדליק את המנורה, מקבל את המנורה, וזהו, הכל חוזר לעצמו. ואני אתן לכם דוגמה, איך עושים את זה קודם כל, בקיצור, יש, זה תעלות יונים בעצם, שהם יכולים להיות כאלה שמכניסות יונים חיוביים או יונים שליליים, הכל חוזר לשקפים הראשונים של איך המוח עובד, כן? אז אם אני עכשיו נותן, מפעיל תעלה שמכניסה יונים חיוביים לתא, אני משתק אותו. אני עושה ההפך, מגביר, אני מפעיל אותו, כן? וזה אני, את התעלה הזאת אנחנו מכניסים לווירוס, בסוף אנחנו מזריקים ומעל האזור מבצבט אצלה, כמו תדמיינו, החיה עוברת איזה ניתוח ויוצא לה איזה מין טיובה עם פקק והיא חוזרת הביתה והכל בסדר. כשאני רוצה להפעיל את האופטיק פייבר, אני מתממשק אליו עם מגנט, עם עוד אופטיק פייבר שהולך למקור אור, ואז אני יכול לשלוט והחיה מסתובבת ומתנהגת. רק לגמור עם דוגמה שממחישה את זה, כדי שתבינו, בדוגמה הזאת, האופטיק פייבר, הווירוס או אותם תעלות נמצאות במוטור קורטקס, המוטור קורטקס אחראי על תנועה, כשאני אפעיל אותו, החיה תזוז יותר, כשאני שתק אותו היא תזוז פחות, ובמקרה הזה מוזרק לווירוס של שהוא און, שהוא מעורר, שהוא לא מעכב, אז כשתכף תראו את האור, אתם תראו איך החיה תתחיל לזוז, וכשיופסק האור, תפסיק לזוז באותו קצב, כן? אז בואו ננסה להפעיל את זה. אוקיי. אוקיי, אז הנה החיה, אתם לא רואים את הפייבר, הוא בגלל הרזולוציה של התמונה, תכף תראו שאור נדלק, כחול. הנה הוא נדלק, אוקיי? היא מתחילה לתזז במהירות הרבה יותר גדולה, עד שהוא ייפסק. הנה הוא נפסק והיא חזרה למצבה הרגיל. זה רק להמחיש לכם שהכלים האלה היום נותנים לנו, פותחים לנו עכשיו באמת דלתות שלא היו לנו לפני. ויהיה לנו הרבה יותר קל עכשיו להבין את כל התהליך הזה, להבין איך הוא קורה, לנסות לעשות לו מניפולציות ולשנות את ההתנהגות. זהו, שאלות אני אשמח, תודה רבה. יש לנו זמן, לפחות 5 דקות לשאלות, אם מישהו מעוניין. תודה על ההרצאה המרתקת, אבל אחד הדברים שנמצא בשיח היומיומי שלנו, כמובן אני פה, זה הלגליזציה של המריחואנה, ואם אתה יכול לתת לנו כמה רמזים, מה מכל השינויים הלא רוורזיבליים וכולי, המריחואנה יכולה לגרום, איפה היא עומדת בכל הסיפור הזה? אוקיי. אז ככה, אז בואו נתחיל מכמה מנטרות או כמה אקסיומות שנשבור אותן. מריחואנה זה סם כמו כל סם אחר. ראית, אני הצגתי אותו אפילו בתוך קבוצה של הליצינוגנים, והוא סם ממכר לכל דבר, שלא נטעה. אבל בשנים האחרונות, האמת שזה משנות ה-60, רק לא הייתה מודעות לזה. רפי משולם, פרופסור רפי משולם, שהוא חתן פרס ישראל, והוא יושב שתי דלתות ממני, הוא בודד את החומר הפעיל, ומאז נפתח אבניו ב10 שנים האחרונות, הפך לקנאביס רפואי וכו'. אז בואו נסדר קצת את הדברים. אז זה סם ממכר, בואו נתחיל מזה. והוא פועל על אותו reward system. אבל יש לו מנעולים בעוד הרבה מקומות אחרים. ועם הזמן התברר שיש גם מערכת טבעית, כמו האופיאטים, יש מערכת טבעית אופיאטית, אנדוגנית, כן? ועם כל האינדיקציות שיש לנו בשנים האחרונות, כמעט בכל דבר שנבדק, קנאביס עושה טוב לגוף. זאת אומרת, מערכת שבאה להגן על הגוף, הטבעית אני מדבר כרגע, אוקיי? אז קנאביס רפואי בעצם זה מצמח, שאנחנו מאשנים אותו. דרך אגב, קנאביס ורפואי זה בדיוק אותו דבר, כן? שלא נתנו לזה, הצמידו לזה רפואי כדי שזה יישמע קצת יותר, כן? פחות קרימינלי. וקנאביס, ובעצם כמעט בכל אינדיקציה זה עושה טוב. כמובן שיש את החלק הפסיכואקטיבי. כי יש את אותם מנעולים נמצאים גם ב-reward system, וכשאתה פותח אותם, אתה מרגיש היי. עכשיו, האם תמות מההיי? לא. האם ההיי עושה בעיות? כן, לא דרמטיות.
זיכרון לטווח קצר, הלוצינציות, בלקאוטים לפעמים, יש התמכרות למריחואנה, לא מתים מזה. ולכן, עד שלא נמצא, ואנחנו עובדים על זה עכשיו מסיבית, מפתחות למנעולים שעושים טוב ולא אלה שעושים את הפסיכואקטיבציה הזאת, עד אז בהחלט אפשר לתת מריחואנה למי שצריך שזה יעזור לו. כמובן, לאביוז במריחואנה זה כמו כל סם אחר, כן? לא היית רוצה שהילד שלך עכשיו ייקח מריחואנה כדי, כי יש הרבה קורלציות בין מכורים להרואין ואיך הם התחילו. 70% מכל המכורים שגומרים במוות התחילו מסמים קלים במרכאות, ואני ממש לא אוהב להשתמש במושג הזה, כי אין דבר כזה. אחרי שהבנת מה אמרתי, אין קלים קשים. יש, כולם עובדים ועושים את השינויים, חלקם בעוצמה כזאת וחלקם בעוצמה פחותה כמו מריחואנה. שינוי יהיה. האם הוא שינוי דרמטי כמו הרואין? לא. ועד שלא נמצא, כמו שאמרתי, את המפתחות למנעולים המתאימים, בינתיים זה מה שיש, והוא עושה נפלאות. את נותנת לילד מפרקס, חולה אפילפסיה, שמקבל 100 התקפים ביום, מיצוי מצמח קנאביס, הוא קצת מתמסטל ממנו, אוקיי? אבל הוא ההתקפים מצטמצמים לכמעט אפס. אז בטח שאתה רוצה ילד נורמלי שחי את חייו, וקצת אתה משפיע לו על המצב רוח, מאשר ל-100 התקפים ביום. אז זה מה שיש לי להגיד על קנאביס. ברשותכם. עוד שאלה אחת ונסיים. התמכרות למזון שגורמת להשמנה, איך זה משתלב בתוך ההסברים שנתת? אז ככה, אז כמעט, טוב ששאלת אותי כי לא הספקתי לגעת בזה ואמרתי שאני אדבר על זה. המערכת הזאת בעצם אחראית לכל סוג של התמכרות, כולל לאוכל, כולל לשופינג. יש אנשים מכורים לשופינג, יש אנשים שהולכים לקניון מלחה כל יום בשביל לקנות את המבצעים של 2 ועוד 4, 7 ועוד 8, לא בגלל שהשתמשו בזה, בגלל שיש להם את הדחף הזה, ואם יש שבוע של השבתה של המשק, הם יעברו תסמונת גמילה, כי הם יפתחו התמכרות. עכשיו, כל המקומות האלה מתנקזים ל-reward system, כולל אכילה. שמתווכת באזור אחר טיפה במוח, אבל בסופו של דבר בהחלט משפיעה על אותם תאים שדיברתי עליהם. אז אם אני נטרל את זה, אז כבר השמנה, לא, האוכל לא יהיה מתגמל יותר, אז ממילא לא תהיה השמנה. בסדר? אז הכל קשור להכל, וכולם מתנקזים ל-reward system. כי אם תחשבי על זה, זאת, כמו שאמרתי, מערכת ש... אחראית על הקיום שלנו, אוכל מזון, ועל הריפרודקשן, על סקס ואורגזמה, שהיא בעצם האינסנטיב. אז כולם משפיעים אליה, אוכל במקרה ספציפי קורה במקום שונה שקשור ל-reward system, לא ישירות, זאת אומרת שאת אוכלת, את לא מפעילה ישירות את אותם תאים, אלא בעקיפין, אבל לחלוטין אותו דבר. זאת אומרת שהניטרול הוא יותר התנהגותי או יותר כימי? זאת אומרת, אתה מפעיל את הניטרול מבחוץ, או אתה לומד את מלמד את האדם להתנהג בצורה מסוימת? עוד פעם, הניטרול, את שואלת? הניטרול, כי השתמשת במושג של ניטרול, נכון? ניטרול, אם אתה יודע לנטרל, ואז אתה מנתק את הקשר. כן, כן. אז כן. אם אני, כן, אני יודע בהחלט איפה לנטרל. עכשיו, למה זאת בעיה? כי, כמו שאמרתי, בגלל שזה משהו שכל כך חשוב להתנהגות שלנו, אז כל ניטרול לא נכון יגרום עוד מלא דברים אחרים, ולכן אין פתרון פלא. צריך למצוא תאים ספציפיים שהם קשורים לאכילה תיאטר הזאת, ורק אותם לטרגט, כן? וזה לא פשוט. תודה, תודה לפרופסור יקר, תודה לכם.